אוקיי חברים, אז קצת לפני שהשמש שוקעת, זה הזמן להדליק אש. אש בשטח, לקראת הלילה שנכנס, לקראת עוד יום שנגמר. אבל בעיקר את האש שלכם. את אותו דבר שמדליק אתכם, שאתם עושים אותו באהבה, בשמחה. אבל איך מדליקים אש? זה בדיוק מה שנעשה עכשיו. נלמד. לראות איך בונים לאט לאט. זה מתחיל באיסוף האיטי של אותם זרדים קטנים קטנים. כמו בחיים, הדברים שאנחנו לומדים, הדברים שאנחנו מקבלים, הדברים שאנחנו גודלים מהם. אנחנו אוספים אותם לאט לאט, מקדישים לזה זמן, מקדישים את המחשבה לכל דבר שקיבלנו. ויוצרים את הגוף, את הנפש שלנו. אש חברים מורכבת משלושה דברים. מחום, מגוף שהוא חומר תבערה, ומאוויר, חמצן. גם אצלכם בחיים. תראו איך זה עושה ואיך בונים את זה לאט לאט בצורה נכונה. בואו נשים אתכם רגע לנוח פה ונתחיל במלאכה. זה מקום המדורה שלנו, בזולה הקטנה. אוקיי. הלאה, לאט לאט. יש את המתחם, יש את המקום, אנחנו מפנים. סבלנות. כל דבר שנבנה אותו בתוך יסודות טובים, חזקים, קטנים, יכול לבוא ולגדול אחר כך למשהו נעים וחם הרבה יותר. לפעמים אנחנו יכולים וצריכים להשתמש בעזרים חיצוניים. אם זה ייעוץ, אם זה עזרה, אם זה חברים שמכירים לנו או שמראים לנו איזה דרך שמדליקה. פה בכמה ניירות, ועכשיו מתחילים לבנות את האש שלכם. פשוט מאוד למצוא את האיזון הזה בין אוויר, חמצן, הגוף, אותו חומר בעירה שאנחנו שמים, ואת החום, את החום אנחנו תכף ניתן. ואין פירמידה, לראות שיש שם את הכל, קטנים וקטנים, את הגדולים אחר כך כבר נשים. גם אחרי הרבה שנים, לפעמים אנחנו קצת ממהרים, קצת מתרגשים, הופ, הדברים לא מסתדרים ישר. אז כן, לפעמים גם דברים במכה שנייה או שלישית, אבל תמיד אנחנו יכולים ללמוד איך עושים עוד. מה אתם רואים? תכף נכוון אתכם כשנביא עוד זרדים. הופה. עכשיו ענפים קצת יותר גדולים, קצת שיגבירו לנו את הבסיס. עוד מהדקים דקים האלה אתם יודעים, הנה באה הרוח, היא אומרת קדימה. שאנחנו בסדר, צריך להתרכז.
להכין עוד אלטרנטיבות, עזרה ודברים שאם נצטרך תוך כדי נוכל להשתמש. כשאתה משקיע את הזמן לפני, הדברים יכולים לקרות בפעם אחת. לא צריך כל כך הרבה אנרגיה ובלגן. אורייט? אש! מוכנים? חברים, תחשבו על אותם מקומות בחיים שלכם שבהם רציתם לתת יותר, רציתם לקבל יותר, רציתם... אבל לא שמתם לב לאיזה פרט קטן, לאיזה משהו חשוב שהיה עוזר לכם. האש הזאת, האהבה, שכל דבר שתעשו אותה, היא תראה לכם יותר קלה. כל דרך שתבחרו בה, תראה לכם יותר נעימה, אם אתם עושים את זה מתוך אהבה. אז הנה הזמן, מצאו את האש שלכם. להקפיד ששום דבר מבחוץ לא יפריע, לא הרוח, לא שום דבר. אנחנו סוגרים את זה טוב טוב, ומתכוננים, ומייחדים, ומזמנים. יש היא עדינה, היא צריכה את המשחק שלה, אני נותן לה טיפה רוח שתלבה וסוגר. ועוד טיפה וסוגר. לאט לאט היא נבנית, לאט לאט היא מתחילה לפרוץ. עכשיו זה שלב עדין. כשהיא באה אליי, אני רוצה לתת לה קצת רוח. תשחקו איתה, פשוט תשחקו. עכשיו שהיא קצת יותר חזקה ובטוחה, אפשר לתת לה עוד קצת. ותנו לה בו. תנו לה לנשום. תמיד זה המשחק הזה. קצת לפה וקצת לשם. חברים, יש לנו אש. עדיין, לאט לאט נתחיל להזין אותה בעוד ונגדיל אותה. זה אף פעם לא נגמר. וזה כל הכיף. אש דורשת שמירה תמידית, דורשת הגנה, דורשת פיתוח. אם זה לבני הזוג שלכם, ואם זה לכל דבר שאתם אוהבים. תדעו להזין אותה נכון, תדעו לשמור על האיזון. האיזון בין החום, החמצן והגוף. תתנו את כל כולכם. אני מבטיח לכם, הרבה אש, הרבה אור. הרבה אהבה. בהצלחה.